ערב טוב נשים יקרות, ראש חודש טוב. היום זה ערב ראש חודש אב, ובראש ראש חודש צריכים להיות שמחים, למרות שאנחנו נמצאים בשלושת השבועות של בין המיצרים. אנחנו, אני לא יודעת אם אתם לא מרגישים, אז כאילו אפילו שאנחנו בגאולה, אדרבה, בגלל שאנחנו בגלות אנחנו מרגישים את הגאולה. זה הגלות, אנחנו מרגישים את הגאולה. ואתם זוכרים שדיברנו על זה בשיעור הקודם, שהגאולה זה על מנת שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגאל את הוו קייב. אתם זוכרים למה? כי אמרנו שגאולה זה גאל. אתם זוכרים את זה משיעור קודם, דיברנו על זה, זאת גאולה. אנחנו, כל רודפיה היא סיגועה. אנחנו יודעים כי יד על כסיה, כל עוד המלאק נמצא בעולם הזה, השם של הקדוש ברוך הוא לא שלם. אמרנו כי יד על כסיה. אנחנו רואים שהשם של הקדוש ברוך הוא לא שלם. אנחנו נמצאים כרגע בזמנים של גלות, עוד לא הגיעה הגאולה השלמה. בעזרת השם, אתם יודעים, עד היום נגאלנו על ידי בני אדם, אמר הקדוש ברוך הוא. אבל בעזרת השם, בגאולה העתידית שתגיע במהרה בימינו אמן, מי שיגאל לנו אותו זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אומר על זה הבעל שם טוב, זכר צדיק לברכה, שאנחנו רואים שחרב בית המקדש, דיברנו על זה במסכת מכות עם רבי עקיבא והרבנים שהלכו ליד בית המקדש. אני רוצה לומר לכם, אנחנו דיברנו על זה שם ואמרנו שמאחר וחרבו שני בתי המקדש, עכשיו אנחנו רק מחכים שידפוק בדלת המשיח וייכנס. עכשיו הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. תמיד אומרים שאנחנו קונים בית ואנחנו רוצים לשפץ אותו, לפעמים אתם רואים אנשים הורסים את כל הבית ובונים אותו מחדש מהיסוד. הקדוש ברוך הוא הרס את הבית שלו על מנת שיבנה אותו מהיסוד חדש, גאולה עתידית לעולמי עולמים. משם אין חזרה. ערב טוב. רק שנייה, אני אביא עיניים. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, מחר בבוקר אני חוזרת ומזכירה, מחר בבוקר בתפילת שחרית, במוסף של שחרית, אל תשכחו לומר, אתם זוכרים, ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשי, על מנת שיהיה לכם פרנסה טובה ובריאות, ובעזרת השם לידה קלה, כל מה שבן אדם צריך, צריך לכוון בברוך אתה השם, במוסף של ראש חודש. ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים, לכוון, אנחנו צריכים לכוון כך, מתוך המשפט הסקט ושמע, הסקט ושמע ישראל היום. צריך לכוון, זאת אומרת לראות בעיני הרוח, בברוך אתה השם, כשאתם אומרים השם, לכוון בעיני הרוח את האותיות האלה. ואז בעזרת השם יהיה לכם פרנסה טובה, בריאות, כל מה שצריך. לא לשכוח, כי זה מחר במוסף של ראש חודש. מחר על הבוקר זה מוסף, יש לכם שחרית, ואז יש מוסף של ראש חודש, אחרי קריאה בתורה. אז תאמרו לבעלים שלכם, תאמרו לאבות, לבעלים, תאמרו להם לכוון את זה בקוף וו יוד קוף. אני צריכים לראות את זה בתור ה' לא קוף, כי אני לא רוצה לחזור עכשיו על שם השם, אבל זה השם של חודש אב. זה השם הנכון של הקדוש ברוך הוא, אחד משמיות בית צירופים של הקדוש ברוך הוא לחודש אב. אז לא לשכוח כשאתם באים במוסף, תרשמו לכם שכתוב ברוך, זה באמצע תפילת 18 של מוסף, ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים. לא לשכוח בהשם לכוון את השם הזה. בסדר? לא לשכוח בלי נדר מחר בבוקר במוסף של ראש חודש, מאוד חשוב. לא לשכוח, זה השם של ראש חודש אב. זה השם הנכון של הקדוש ברוך הוא לחודש אב. יתרה על כן, אני רוצה להזכיר לכם, השבת הזאת זה שבת חזון. אנחנו פותחים בשעה טובה את ספר דברים. היום, כאילו, היום בערב ומחר זה ההילולה של רבי, ההילולה של אהרון הכהן, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו. אהרון הכהן נפטר בראש חודש אב. לכן זה ההילולה שלו להדליק נר, לבקש, לומר לעילוי נשמת, כי אתם יודעים שאהרון הכהן היה בזכותו, מה היה בזכות אהרון הכהן? ענני הכבוד.
אהרון הכהן. לכן, ותזכרו שאהרון הכהן רדף צדק ושלום, אז לא לשכוח לבקש שלום עלינו ועל כל בית ישראל, וכל אחד צריך שלום, אם זה בבית, אם זה עם הילדים, אם זה עם הבעל, אם זה עם הקרובים, רחוקים וקרובים קרובים. צריך שלום, ובעולם לבקש, ללכת מהצר אל הרחוק יותר, מהמיקרו למקרו, לבקש עלינו ועל כל בית ישראל ובכל העולם כולו. זאת אומרת, לבקש שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, כי אז יש שלום בעולם. שאלה, מה זה המילה הראשונה? הסקט? הסקט. הסקט ושמע, את יודעת, מלשון כן, תהיה בשש. הסקט, מלשון שקט. הסקט ושמע ישראל היום. מזה מגיע השם של הקדוש ברוך הוא לחודש האב. אנחנו יודעים, אני רוצה להמשיך ולומר לכם, אנחנו קוראים השבת, ובספר דברים, פותחים בפרשת דברים, בדיוק לפני תשעה באב. ותמיד כל שנה פרשת דברים היא בשבת שלפני תשעה באב. היא נקראת שבת חזון. למה? כי מפטירים בחזון ישעיהו בן אמוץ. לכן היא נקראת שבת חזון. אנחנו נראה בעזרת השם עכשיו מה הקשר בין שבת חזון, השבת הזאת שמגיעה לנו לטובה בעזרת השם, לבין ימי בין המיצרים. אנחנו פותחים בספר דברים, והדברים האלה כתוב, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בין פרן ובין תופל ולבן בחצרות בדי זהב. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, ספר דברים כולו נקרא משנה תורה, מאחר ומשה רבינו חזר על המצוות בספר הזה, ויתרה על כן, לא רק שחזר על המצוות, אלא יש בו, זה מעין ספר תוכחה. חז"ל אומרים שאם רוצים לקרוא תוכחה ומוסר, צריך לפתוח את ספר דברים. הוא מתחיל בתוכחה, בתוכחה מלשון רמז, רש"י אומר שמשה רבינו חס על כבודם של עם ישראל, מאחר וחס על כבודם, רמז להם, תוכיח אותם ברמז, ואנחנו נעבור על הרמזים. יתרה על כן, אנחנו רואים שגם מסתיים ספר דברים, לא רק בברכה, אלא גם בתוכחה. אתם רואים לקראת הסוף של פרשת כי תבוא, שגם שם זו תוכחה. יש שם הרבה ברכות והרבה שאינן ברכות בפרשת כי תבוא. אז אנחנו רואים שכל הספר הזה זה ספר מוסר. משה רבינו מנסה להזכיר לנו, ואנחנו מתחילים באלה הדברים. ומה זה אלה הדברים? תסתכלו, אנחנו עכשיו בדיוק נמצאים בימי בין המצרים, ואנחנו אמורים בעצם לחזור בתשובה. אלה הדברים. אם נעשה בגימטריה, אנחנו יודעים שכאן זה א' זה 1, ל' זה 30, ה' זה 5, ביחד 36. אומר אז בתיקון, נאמר בתיקוני הזוהר הקדוש, שלמד וב צדיקים נמצאים בארץ ישראל, ולמד וב צדיקים נמצאים בחוץ לארץ. למד וב צדיקים ועוד למד וב צדיקים שווה 72. מה זה 72? שמות של הקדוש ברוך הוא. עין בית שמות של הקדוש ברוך הוא. אילולי היו למד וב צדיקים בארץ ישראל ולמד וב צדיקים בחוץ לארץ, לא היה קיים העולם. בזכות אותם למד וב צדיקים קיים העולם. שתדעו לכם, אותם למד וב צדיקים, ואנחנו יודעים את זה מאלה. יתרה על כן, אלה זה ראשי תיבות השבנו אליך. לא, זה השבנו אבינו. שבנו אבינו לתורתך. השיבנו אבינו לתורתך. תסתכלו, השיבנו אבינו לתורתך, בראשי תיבות זה אלה. מה זאת אומרת השיבנו אבינו לתורתך? עכשיו אנחנו נקשור את זה עכשיו, איך אנחנו חוזרים בחזרה לימי בין המצרים. יש לי כמה דברים שאני רוצה לומר לכם, ואנחנו נתחיל ראשון ראשון ואחרון אחרון. אתם זוכרים שדיברתי איתכם, יסור ישרה נהיה ולמוות לא נתנני. כשדיברנו על פרשות מטות ומסעי בסוף ספר במדבר, נכון? אתם זוכרים ששם כתוב היה שבלעם מת בחרב. ואמרנו על בלעם שמת בחרב, מדוע בלעם מת בחרב? זה מיטה קלה מדי בשבילו, מה זה מת בחרב? אחת, שתיים, נכניסו בו חרב, פנחס הרג אותו בחרב, וככה פרחה נשמתו. לכאורה היינו רוצים שהרשע הזה יקבל ייסורים. אבל אומר דוד המלך, יסור ישרניה ולמוות לא נתנני. ולמה זה? כי אומר דוד המלך, תסתכלו, יסור ישרניה ולמוות לא נתנני. עדיף יסורים בעולם הזה מאשר מיתה, אומר דוד המלך. אני מעדיף להתייסר בעולם הזה מאשר למות. למה?
כיסורים בעולם הזה, זאת אומרת תיקון, תיקון המידות. ולא רק תיקון לנו, אלא תיקון לכל עם ישראל, כי אנחנו כולנו שייכים לנשמה אחת. כולנו ניצוצות של נשמה, כל עם ישראל, ניצוצות של נשמה אחת, לכן אנחנו ערבים זה לזה. אין את זה אצל הגויים. רק עם ישראל ערבים זה לזה. לכן אנחנו נקראים אדם, עם ישראל נקרא אדם. רבי שמעון בר יוחאי אמר שעם ישראל, זכר צדיק לברכה, סוטות הגנלו, נקרא אדם בגלל שאנחנו ערבים זה לזה. לכן אנחנו נקראים אדם. אדם אין לו רבים. אדם הוא תמיד בלשון יחיד, אין לו רבים. נגיד איש זה אנשים, גבר זה גברים, אדם זה בלשון יחיד. אנחנו אדם מאחר וכולנו ניצוצות של נשמה אחת. כל עם ישראל, תחת כיסא הכבוד, במקום מאוד מאוד גבוה אנחנו מגיעים, עם ישראל. היינו צריכים לדעת להעריך את זה שאנחנו בני מלך, ולכן אנחנו צריכים לדעת להעריך את התורה שקיבלנו. זה זכות להיות יהודי, זה לא חובה, זה זכות להיות יהודי. יש לנו זכות שנולדנו יהודים, שיש לנו נשמה תורה של יהודי. עכשיו אני רוצה לומר לכם, תסתכלו, אנחנו אנשים. אומר על זה הזוהר הקדוש דבר מאוד יפה. הרי אנחנו יודעים שהיו 60 ריבו, נכון? 60 ריבו עמדו במעמד הר סיני. וב-60 ריבו שעמדו במעמד הר סיני אומרים שכל אחד מהם כנגד אות בתו, אות בתורה. אבל מי אלה 60 ריבו? 60 ריבו, הכוונה היא ל-60 ריבו גברים, אנשים. עכשיו, איפה נמצאות הנשים? גם הנשים הרי יש להם חלק בתורה. רוצה לומר לכם, נשים יקרות, הגברים הם האות והאישה היא הקלף שאליה כתוב, כתובה האות. איך כתב הקדוש ברוך הוא את התורה הקדושה? כתב דיו שחורה על אש, נכון? אש שחורה על אש לבנה. מי זאת האש הלבנה? האש הלבנה זאת האישה. מי זאת האש השחורה? האש השחורה זה הגבר. לולי, אם אין קלף, אין כתיבה, תיקחו קלף. אם אין קלף, רוצים לכתוב את התורה, אי אפשר לכתוב אותה. חייבים את הקלף. חייבים את הקלף על מנת לכתוב עליה את התורה. תתארו לכם איזה דבר חשוב זה, זה לא סתם עזר כנגדו. האות היא נחרטת על הקלף. הקלף לא שווה כלום ללא האות שנמצאת עליה, והאות לא שווה כלום ללא הקלף שיכולה להיכתב עליה. אין לו שום חיות, אין חיים בזה. אבל צריך את האות שנמצאת על הקלף על מנת שיהיה אש שחורה על אש לבנה. זה התפקיד שלו, כך אנחנו משלימים אחד את השני. אנחנו בעצם חצי של שלם. כל אחת מאיתנו היא חצי של שלם. לכל אחת מאיתנו יש בן זוג. משורש נשמתו. השאלה אם יש לנו זכות לקבל את שורש הנשמה בעולם הזה. צריך גם בשביל זה זכות. צריך על זה זכויות. אני רוצה לחזור עכשיו לכאן. אז עוד כתוב, יסור ישראל נהיה ולמוות לא נתנני. זאת אומרת שבעולם הזה אנחנו מילים מסורים, ובימי בין המצרים אנחנו חווים את זה מיוד זין לתמוז לתשעה באב. הנה לאט לאט נשים את המנהגי אבלות כבדים וכבדים יותר. היום אנחנו נשמע מהרב הולצברג על דיני, על הלכות מראש חודש אב עד תשעה באב, מה מותר ומה אסור לעשות. ולכן אתם תראו איך לאט לאט זה נעשה חמור וחמור יותר. למה? כי זה ימים של גלות. זה ימים שאנחנו בעצם בוכים על חורבן בית המקדש. אנחנו רואים בפרשת דברים כאן שמזכיר את זה משה רבינו ואומר להם, מספר על המרגלים שבעתיים הגענו לחורבן בית המקדש. כי מתי בכו? בכו בתשעה באב. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בוכים בכיית חינם, אני אתן לכם בכייה לדורות. הבכייה לדורות, אומרת הגמרא, זה היה בתשעה באב. תשעה באב חרב בית המקדש הראשון, תשעה באב חרב בית המקדש השני. לכן אנחנו רואים את זה בדיוק עכשיו. ואני רוצה לומר לכם, מה? גם המרגלים. כן, גם המרגלים. כל זה קרה, זה מה שאמרתי, בחיית חינם, ולכן קיבלו בחייה לדורות. Oh. עכשיו אני רוצה לומר לכם, אני רוצה לספר לכם סיפור, אני אתן לכם משל למה הדבר דומה. מספרים על אליהו הנביא, אם אתם זוכרים, סיפרתי שבוע שעבר על רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי, אתם זוכרים שסיפרתי לכם בפרשת מטות, שכל דברו, כל מה שהוציא מפיו קיים, כשבא מלאך המוות לקחת אותו ועמד למות, מלאך המוות עמד לפניו ורצה לקחת את נשמתו, הגיעה השעה שלו. אתם זוכרים שסיפרתי לכם שהוא אמר למלאך המוות שלפני שהוא לוקח אותו, שיראה לו את המקום שלו בגן עדן. מאחר והיה צדיק, הסכים מלאך המוות, לקח אותו למקום שלו בגן עדן, ועזר לו להגיע לשם, כי זה היה מקום גבוה. עזר לו, הרים אותו להגיע לשם. כשראה את המקום, אמר למלאך המוות, תורה, אני לא יכול ליהנות מהמקום, כי אני חושש מהחרב שיש לך ביד, מהסכין שאתה מחזיק ביד. התרצה מלאך המוות ונתן לו את הסכין ביד. כשנתן לו את הסכין ביד, קפץ רבי יהושע בן לוי למקום שלו ולא הסכים לרדת. תפס אותו מלאך המוות בבגד ורצה להחזיר אותו. לא רצה לחזור. אמר, פנה מלאך המוות לקדוש ברוך הוא ואמר לו, תראה זה, אני נתתי לו רק לראות את העולם, את המקום שלו בעולם הבא, והוא לא רוצה לחזור, אני צריך להרוג אותו, הוא אמור להוציא את נשמתו.
אמר לקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, תפתחו את ספרו, פתחו את ספרו של רבי יהושע בן לוי, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, ומצאו שכל מה שהוא אמר קיים. ולכן בעקבות זה נתן לו הקדוש ברוך הוא להישאר שם ולא החזיר אותו לעולם הזה. זאת אומרת שהוא עלה חי השמיים. מספרים עליו שהיה יושב בתענית על מנת לראות את אליהו הנביא. ישב בתענית, היה יושב ימים על גבי ימים, מתחנן לריבונו של עולם, בבקשה תזכה אותי לפגוש את אליהו הנביא, לראות אותו פנים אל פנים, ורק להתלוות אליו, לראות מה המעשים שלו בעולם הזה. עכשיו, אחרי שכל כך הרבה זמן התענה, נתנו לו שאליהו הנביא יגש אליו. בא אליו אליהו הנביא וברך אותו לשלום, ושאל אותו מה חפצו. אמר לו רבי יהושע בן לוי, אני רוצה להתלוות אליך. לאן שתלך אני רוצה לבוא איתך. אני רוצה לראות מה מעשיך בעולם הזה. אמר לו אליהו הנביא, בסדר, אני אתן לך להתלוות אליי בתנאי אחד, שאתה לא שואל אף שאלה ואתה לא מעלה שום קושיה על מה שאתה רואה מול עיניך. שום דבר אתה לא שואל אותי. הסכים איתו רבי יהושע בן לוי והלכו. במסע הראשון הם הולכים בדרך ומגיעים לבית של עניים. יש שם זוג של גבר ואישה, בעל ואשתו, מאוד עניים, ודבר אחד שהיה להם בתוך הבית הזה זה פרה אחת. אבל הם קיבלו את אליהו הנביא ורבי יהושע בן לוי, קיבלו אותם, מה זה בסבר פנים יפות, התחלקו איתם בכל מה שהיה להם, ונתנו להם גם את המיטה שלהם לישון עליה. בבוקר כשקמו, עמד אליהו הנביא בפתח, התפלל וביקש שתמות הפרה של הזוג הזה. רבי יהושע בן לוי רואה את זה, מתה הפרה, והם יוצאים מתוך הבית הזה, וחורה לו וחובר לו, מת לשאול אותו, אבל לא שואל אותו כלום, כי הוא יודע שאם הוא ישאל אותו, הוא יגיד לו שהוא לא יכול לבוא איתו, שהוא חייב לחזור בחזרה. יאללה. ממשיכים ללכת, מגיעים לבית של עשיר, אבל מה זה עשיר? יש לו איזה 30 חדרים בתוך הארמון שלו, אבל אחד מהקירות נפל. עכשיו השיר הזה לא הסתכל עליהם, לא בשום סבר פנים יפות, בקושי נתן להם כוס מים לשתות. יצא משם אליהו הנביא וביקש, אמר בתפילה בשפתיים, שיבנה מיד הקיר שנפל, שיבנה לו קיר חדש שם במקום. רבי יהושע בן לוי לא מאמין, אומר לו אליהו הנביא, תאמר לי, רבי, מורי, איך זה יכול להיות? אמר לו, תזכור, אנחנו קבענו שאם תשאל אותי שאלה אתה לא מצטרף אליי. שתק רבי יהושע בן לוי וממשיך בדרך. ממשיכים, נכנסו לעיר, לעיר מאוד גדולה שנראה, אתם יודעים, יש מקומות שאתם מגיעים אליהם ואתם יודעים שכאן גרים אנשים עשירים, רואים את זה לפי הרחובות שהם נקיים, לפי האיכות של החנויות, אתם רואים, נכנסים לאיזה מקום שגרים בו אנשים שהם עמידים, רואים לפי המקום שחיים פה אנשים עמידים. נכנסו לבית הכנסת וכל אחד יש לו כיסא, אתם יודעים, כיסא מכובד שם עם השמות שלהם על הכיסאות, יושבים שם ורצו שיכבדו אותם, שיקחו אותם איתם, אבל אף אחד מהם לא לקח את אליהו הנביא ואת רבי יהושע בן לוי. כשיצא משם אליהו הנביא, אמרו להם שישנו על הדרגה שם בבית הכנסת. כשיצא משם אליהו הנביא, ברך אותם שכולם בתוך העיר הזאת יהיו ראשים. רבי יהושע בן לוי המום, ממשיכים לעיר הקרובה, שם בעיר הקרובה כולם במעמד סוציאלי בינוני ומטה, קיבלו אותם בסבר פנים יפות, היה להם גם תמנים כמו שיש לנו את בית כנסת שזה הקרוון הזה, קיבלו אותם, הכילו אותם, חיפשו להם בית לישון בו, מכל הלב נתנו להם, מכל טוב, מה שהיה להם התחלקו איתם, בלב רחב, בעין טובה. כשיצא משם אליהו הנביא, ברך אותם שהקדוש ברוך הוא ייתן להם ויהיה להם מנהיג אחד לכל העיר הזאת, יהיה רק מנהיג אחד. יצא משם רבי יהושע בן לוי ואומר לאליהו הנביא, אני לא יכול יותר, זה עומד לי כאן, אני לא יכול יותר להמשיך איתך, אני חייב לדעת מדוע עשית את מה שעשית. תראה את האיש העני הזה, האיש העני הזה ואשתו, פתחו לנו את הדלת, תתחלקו בקצת שהיה להם מהפרה המסכנה הזאת שהייתה פרה יחידה, חילקו איתנו את כל מה שהיה להם, ותראה מה עשית, הרגת להם את הפרה. הוא אומר לו, ואחר כך שבאנו לאיש העשיר, נפל לו קיר, היה צריך ליפול לו כל הבית, איך שהוא קיבל אותנו, ואיך הוא לא קימץ את ידיו ולא רצה לפתוח את ידיו ולתת לנו ולעזור לנו ולקבל אותנו. ולעומת זאת בנית לו קיר. וכשבאנו לעשירים, הם לא הסתכלו עלינו על הדרגש של בית הכנסת ישנו. ולא הסתכלו עלינו ולא נדאגו לנו לשום דבר מהצרכים שלנו, לא יעשו בכלל הכנסת אורחים. אתם יודעים שהכנסת אורחים זה יותר גדול מקבלת פני שכינה, מאברהם אבינו איך לומדים את זה. הוא אומר לו, אפילו את זה לא עשו, ומה ברכת אותם שכולם יהיו מנהיגים, שכולם יהיו ראשים?
הוא אומר לו, ואלה שבאנו אליהם, אנשים בעיר השנייה שהלכנו אליה, כולם קיבלו אותנו בספר פנים יפות, ולהם אמרתם שיהיה רק ראש אחד? אמר לו אליהו הנביא, בני תקשיב. האיש העני שנכנסנו אליו, אשתו הייתה אמורה למות. ולכן ברכתי אותו שהפרה תהיה כפרה לחיים של אשתו. כי אם הייתה הולכת האישה, לא, אם הייתה הולכת האישה, לאיש הזה לא יותר חיים. מהצער, מהבדון גם הוא היה הולך מהעולם הזה. כבר שום פרה לא הייתה עוזרת, לא היה לו שום דבר בזה. שתדעו לכם, לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא עשרים על בן אדם, והוא לא יודע למה הוא מביא את העשרים עליו. הוא אומר לו, האיש העשיר הזה, אם הייתי נותן לו לבנות הוא את הקיר, בחפירות שהיה חופר ליסודות לבנות את הקיר, היה מטמון עם אוצר זהב וכסף, המון בפנים. לא היה מגיע לו למצוא את זה, הוא אמר. לכן אני בניתי לו את הקיר, כי הוא לא היה זכאי לקבל את המטמון הזה. אז בניתי לו את הקיר. אומר לו, העיר שכולה היו עשירים, הוא אמר לו, תראה לי מקום שכולם ראשים, יש מקום שכולם תרנגולים והעיר יכולה להתקיים, היא לא יכולה להתקיים, זה רק ריב ממחלוקת. כל מקום שכולם מנהיגים, יש רק ריב ממחלוקת. כל מקום שיש כמה שחושים שהם ראשים של עדה, אין עדה, כי זה רק ריב ממחלוקת, אין עדה. ועכשיו הוא אומר לו, והעיר האחרונה שנכנסנו לה, וכולם היו מסבירי פנים ובעין טובה, במעט שיש לה נתנו לנו וחילקו איתנו, שם הוא אומר, ברכתם שיהיה להם רק ראש אחד, כי במקום שיש ראש אחד, יש שלום בתוך העיר. כשכולם מכבדים ראש אחד, יש שלום. יש שלום בעדה, וכשיש שלום אז יש הכל, יש אהבת חינם, יש פרנסה טובה, יש בריאות. כי מתי מגיעות המחלות? המחלות מתחילות מהמוח, מהראש, נכון? מכאן מגיעות המחלות. מתי הן מגיעות? כשצר לנו, כשלחוץ לנו, כשלא טוב לנו, כשאנחנו כועסים על העולם. יש דאגות. שיש דאגות, בדיוק. מתי אנחנו כועסים? הרי אתם זוכרים שאמרתי לכם, מן המיצר קראתי יא, ענני במרחב יא, איזה מיצר יש לנו? איזה מיצר נשים יקרות אנחנו בונות לעצמנו? את המיצר שלנו. אנחנו רבות עם מישהו, יש לנו מחסום. אנחנו כועסות על הבעל, יש עוד מחסום, אני לא רוצה לדבר איתו, אני לא רוצה להסתכל, לא מגיע לו שנסתכל עליו. עכשיו אנחנו רבות עם השכנה, נתתי פעם דוגמה, לדוגמה, בארץ זה מאוד קלאסי, שאתם תולים את הכביסה, והכביסה כבר התייבשה, ובדיוק השכנה מלמעלה תולה את הכביסה הרטובה שלה. ואז יש חיכוכים ויש בדברים קטנים, כבר יש כעס, ולנו לך כעס יוצר מחסומים. אנחנו לא רוצה לראות את זה, אני לא רוצה לדבר על זה, אני לא רוצה להתקרב לזה, ואז יש לנו מיצר, מה זה מן המיצר? יש לי מיצר כזה שסוגר עליי, לא יכולה לנשום, צר לי המקום, אני לא יכולה לנשום. ממה? מכל המגבלות האלה שיצרנו לעצמנו, זה מן המיצר, אנחנו יצרנו את הגלות. אם היינו עושים רצונו של מקום, לא היה לנו גלות. אם היינו מבינים שאנחנו בני מלך, לא היה לנו גלות, אבל מה עשינו? אנחנו בני מלך ואמרנו, טוב, זה כמו איזה נסיך עכשיו באנגליה, הוא עומד להיות מלך, ובמקום זה הוא אומר, טוב, אני לא רוצה להיות מלך, אני הולך להתחתן עם מישהי אביונה מאיזשהו מקום ובוותר על המלכות שלי. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו משתדלים במרכאות להידמות לגויים. כשאנחנו מדמים לגויים וקונים את ההרגלים שלהם, אנחנו מאבדים את המעמד שלנו כבני מלך. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא חייב לזעזע אותנו. הוא חייב להחזיר אותנו למקום. איך הוא יכול להחזיר אותנו? בשתי דרכים. בדרכים נמדדות, דוד המלך אומר עליהם, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. ותשאלו אותי למה אני אומרת לכם זה נמדד? תראו, אל נקמות. אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. עכשיו אנחנו אומרים, מה זה נקמות? נקמה זה נקמה, זה משהו לא טוב, אנחנו רוצים להתנקם במישהו. ומה זה אל? זה שם של חסד. חסד אל כל היום, אומר דוד המלך. אל זה שם של חסד, אז איך הולך ביחד חסד ונקמה? לכאורה על פניו זה לא נראה שזה הולך ביחד. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא יש שתי דרכים לעורר את עם ישראל לתשובה. וראינו את זה באלה, השיבנו אבינו לתורתך. דרך אחת זה בדרך נעימה, בדרך של אל. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אשפיע לכם שפע, אני אתן לכם, תנצחו בכל המלחמות. תראו, חזרנו לארץ ישראל. נכון, חזרו, ברוכות אבות, תזכו למצוות, ישר כוח. תראו, נשים יקרות. בהי בייר תשח הקדוש ברוך הוא החזיר אותנו לארץ ישראל, לא סתם בחודש אייר. מה זה חודש אייר? למה דווקא חודש אייר? תסתכלו בבקשה,
היי בייר תשח, מה זה היי? זה כמו שם השם, נכון? מה באנו, מה בא עם ישראל לתקן? מה באנו לתקן? מה בא יעקב לתקן? בא לתקן את המלכות. מה מסמל את המלכות? המלכות מסמלת את ההי. יוד קי וב קי, ההי האחרונה זה המלכות. באנו, אנחנו, זה התפקיד שלנו לתקן את המלכות. אנחנו אומרים היי, אייר, נכון? אייר זה ראשי תיבות, אני השם רופאך. איך אני מרפא אותך? השיבנו אבינו לתורתך. תראו, אני השם רופאך, נכון? זה אייר, אבל תסתכלו, מה אנחנו רואים פה? שני יהודים. מה זה שני יהודים? זה שם השם. תסתכלו טוב. מה אנחנו רואים? זה שם השם כאן, תסתכלו. זה לא סתם אייר. הקדוש ברוך הוא אומר, תסתכלו. נתתי לכם לא סתם את חודש אייר. לא סתם בחודש אייר חזרנו. הרי אומרים, הכל בידי שמיים מלבד יראת שמיים. לא אנחנו החזרנו את עצמנו לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא שם אותנו בחזרה. זה חלק מהגאולה, זה חלק מתהליך הגאולה. השואה זה חלק מתהליך הגאולה. חלק מתהליך הגאולה זה חזרה לארץ ישראל. עכשיו אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לרפות אתכם. אני השם רופאך, לא סתם נחזרתי אתכם בחודש אייר. אבל מה אנחנו צריכים להשיבנו, אבינו לתורתך? באיזה מידה אנחנו רוצים? במידת אל תחזיר אותנו. אל תביא לנו יסורים ומכות כמו בין המיצרים. תחזיר אותנו בבקשה הקדוש ברוך הוא במידה של אל, במידה הזאת של חסד ורחמים. תרחם עלינו, כתוב חסד אל כל היום. אנחנו רוצים שאל, השם אל יחזיר אותנו. מה אומר בלעם הרשע? איך יצאו המצרים ממצרים? אל מוציאה ממצרים, במילה, בשם אל הוא הוציא אותה ממצרים. גם את זה ידע בלעם הרשע. איך ככניע מתוך השם אלוקים, אתם זוכרים שמה אתכם שבעל שם דבר קדוש, זכותו תגן עלינו, אומר בפירוש שצריך למצוא בתוך הדין את מידת החסד. איך מוצאים בתוך הדין? אמרנו שאלוקים זה שם של דין, נכון? אלוקים זה שם של דין. אבל בתוך השם של הדין יש גם חסד. אל זה חסד, והחלק של הדין זה הים, זה הדין. ביחד כל זה שם של דין. מה עשה משה רבנו? לקח את המטה והכניע את הים, נכון? בכדי לפתוח את הים. לקח את המטה ושם אותו על הים, אז הכניע את הים. תסתכלו טוב, לכן אנחנו נשארנו במידת אל, ולכן בלעם הרשע אומר, אל מוציאה ממצרים, והשם אל הוציא אותה ממצרים. ואל זה שם של חסד, זה שופע, חסד שופע, כי לדוגמה י' קי ו' קי, השם, י' קי ו' קי, זה שם של חסד, אבל חסד במידה. מה שאנחנו צריכים בכדי לחיות, הקדוש ברוך הוא תן לנו את המידה שאנחנו צריכים. לכן אנחנו אומרים, פותח את הדרך ומסבל לכוחי רצון, זה במידה. אבל אל זה מעבר למידה, שהוא נותן שפע שהכל סוברת על גדותיה, מעבר למידה, זה השם אל. לכן אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יוציא אותנו מן המיצרים. תסתכלו, מן המיצר קראתי יא, ענני במרחב יא, אנחנו מבקשים. איזה מרחב? תשבור את כל המחסומים האלה מעלינו. איזה מחסומים? זה לא רק גשמים שאנחנו יוצרים לעצמנו, אלא גם זה מחסומים רוחניים שאנחנו יצרנו בגלל שאנחנו לא זוכרים את תורת השם. אנחנו לא חוזרים לשורש נשמתנו, כי אנחנו בשורש הנשמה, כולנו שייכים לקדוש ברוך הוא, מתוך נשמה אחת הגענו, אנחנו חייבים לחזור לשורש על מנת לתקן. לכן תסתכלו, מה אומר לו אליהו הנביא? אומר לו אליהו הנביא, בסוף המסע אומר לרבי יהושע בן לוי, אומר לו, תקשיב טוב, רשע שאתה רואה שמשחקת לו השעה, תדע לך שזה לא לטובתו, כי הוא אוכל את חלקו בעולם הזה. את החלק שלו בעולם הזה, זאת אומרת שבעולם בו הוא מקבל גיהינום. ולעומת זאת צדיק שאתה רואה שמתייסר בעולם הזה, זה אך ורק לטובתו. אשרי הגבר אשר תייסרנו יהיה ומתורתך תלמדנו, אומר דוד המלך. זאת אומרת שזה אך ורק על מנת למרק אותו. ואמרת לכם שלושה סוגים של יסורים, אומרת הגמרא, יסורים שממרקים תאבונות, יסורים של אהבה, ויסורים של לימוד תורה. זאת אומרת, אם אדם לא למד תורה כמו שצריך ומספיק, מקבל יסורים. ולפעמים צדיקים גדולים שהם מקבלים את העוונות שלנו, מחזיקים את עם ישראל על הגב, הם מחזיקים ממש את עם ישראל, הם מתענים בשבילנו, אלה נקראים יסורים של אהבה. אתם זוכרים, דיברנו על זה כבר, מה זה יסורים של אהבה. ויש יסורים של עוונות. אומרים שאין יסורים ללא עוונות. זה יסורים של עוונות. אז תדעו לכם, כשהקדוש ברוך הוא, איך אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, זה שאלה פילוסופית, אם הוא מייסר אותנו. למה? כשהוא מייסר אותנו, הוא מאיר את הנשמה. הוא אומר לנו, קום, תעוררו, אל תשכחו אותי. מה אנחנו עושים כשאנחנו ביסורים? פונים למי? לריבונו של עולם בתפילה דאורייתא.
נכון, שערי תשובה לא ננעלו. אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, ימינך פשוטה. אנחנו יודעים שיד ימין שלו סביד החסד שלו פשוטה לקבל את השבים. אנחנו בוכים למי? לקדוש ברוך הוא, שערי דמעה לא ננעלו. למי אנחנו פונים? תפילה דאורייתא לקדוש ברוך הוא, אליו אנחנו פונים. רק בלהסתכל למעלה לקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כולו צדק, כולו אמת. מה שעושה הקדוש ברוך הוא על מנת לייסר אותנו בעולם הזה, זה אך ורק להביא את הגאולה בסופו של דבר. כי כולנו פה, נגיד ששבות יחד פה, כמו מטיבתא כאן למטה, יש לנו כמו ישיבה למטה פה, נמצאים בעולם הזה, אנחנו, במה שאנחנו עושות עכשיו, אנחנו באות לשיעור תורה, ויש לנו עוד זכות שזה ראש חודש, ערב ראש חודש, וברכנו אנשים אחרים, לא היינו אגואיסטים, לא חשבנו על עצמנו, אלא על מנת להיות כלי קיבול לדברי תורה, פתחנו את הלב, וברכנו אנשים אחרים, שלא קשורים ישירות אלינו, נתנו חסד לאנשים אחרים. כל אדם שברכנו, תדעו לכם, לדוגמה אמרנו מזל בת יוכבת, כל מזל בת יוכבת, כל מי שנקראת מזל בת יוכבת מתברכת באותו רגע. זה לא רק אותה מזל בת יוכבת. אתם יודעים איזה זכות יש לכם? ברגע שעשיתם את המצווה הזאת, אתם יודעים איזה מלאך יצרתם לידכם? ואם אמרתם אמן מכל הלב, שפעמיים הזכרתם את שם השם יתברך, שזה גם הדמות וגם יודקי ובקי, ברגע שאמרתם אמן, אתם יודעים, המלאך הזה עומד ומגן עליכם מכל המזיקים. יתרה על כן, למדתם שיעור תורה בלילה, משכנו חוט של חסד כלפי מטה. כי תורה זה אור. ולילה זה חושך. מה עשיתם? הארתם את החושך. עכשיו בימים שבין המיצרים, זה מה שאנחנו צריכים לעשות, זה, למשל למה הדבר דומה? לאדם שנמצא בחדר חשוך והבאנו לו נר, כמה יקר לו הנר הזה? כל החושך, כל החושך הזה שבתוך החדר נעלם. ככה אנחנו עכשיו ברגע הזה שאנחנו עומדים פה תורה בראש חודש, תתארו לכם מה אנחנו עושים עד כדי כך. ומה מרמז עוד האלה? אני אמשיך עוד רגע גם בין המיצרים, זה עוד לא נגמר. האלה מרמז, גם על 36 ימים שבסך הכל כתב משה רבנו את משנה תורה. את הספר הזה, את ספר דברים. הוא כתב את זה מראש חודש שבט עד לפני שהוא מת. משה רבנו נפטר ונעלם מהעולם הזה בזין באדר. אז זה 30 יום של חודש שבט ועוד וב ימים של חודש אדר. משה רבנו כתב את כל ספר דברים ב-36 ימים. תראו איזה רמז במילה אלה. אלה הדברים. הוא כתב את כל ספר דברים ב-36 ימים. כל חודש שבט ו-6 ימים של חודש אדר. ואז בזין באדר. איך שבט? שבט, סליחה? איך אמרת? כל חודש שבט כתב בזה 36, גם אלה מרמז על הימים שכתב, מספר הימים שלקח למשה רבנו לכתוב את ספר דברים, 36 ימים. למה? זה בכל חודש שבט, ויש לך, ויש את זה כאן, והיא ב-40 שנה בתרי עשר חודש, באחד לחודש. תרי עשר כתוב כאן, השתי עשר זה חודש ה-11. חודש ה-11 זה חודש שבט. אתם יודעים שהתורה מתחילה את החודשים מחודש ניסן. אז חודש ה-11 זה חודש שבט, חודש ה-12 זה חודש אדר, וניסן זה החודש הראשון. לכן זה חודש, כל חודש שבט, ועוד 6 ימים בחודש אדר. זה גם 36. יתרה על כן, אני רוצה להראות לכם, תראו איך חז"ל, תסתכלו איך הם הוציאו. אני רוצה לומר לכם, כל הגמרא, לדוגמה, מסכת יבמות, שהיא אחת המסכתות הכי קשות, היא בסך הכל מושתתת על 6 פסוקים מהתורה. כל מסכת יבמות מושתתת בסך הכל על 6 פסוקים מהתורה. עכשיו תשאלו אותי איך זה. כי זה הפרדס של התורה. איך הגיעו חז"ל לכל מה שהגיעו במסכת יבמות? מתוך 6 פסוקים בסך הכל? תקראו 6 פסוקים, תראו שזה כמעט כלום. אבל כל פסוק ופסוק מכיל בתוכו סודות. אז אני אתן לכם לדוגמה, עכשיו אני אתן לכם דוגמה. כתוב אלה הדברים, אני אמחוק את הלוח ותסתכלו כמה זה יפה. אתם זוכרים שדיברנו על פנחס? אנחנו גם נדבר עליו עוד פעם שוב עכשיו. אמרנו שפנחס הוא אליהו, ואתם זוכרים שסיפרנו על פנחס, איך הוא תיקן את נדב ואביהו, את הבנים של אהרון הכהן. אמרנו שפנחס אמר הלכה לפני רבו ברשות, ואתם זוכרים בזמן שהיה ממש חילול השם ברמי מפרסה, ואז מותר לומר הלכה לפני רבו. אתם זוכרים את זה? עכשיו תזכרו, נדב ואביהו הורו הלכה לפני רבם ללא רשות, ועליו חייב תלמיד מיתה. מאיפה יודעים את זה? מאלה הדברים אשר, תראו כמה זה יפה. אלה הדברים אשר,
בואו תראו את ההלכה, איך יודעים מתי מותר להורות הלכה לפני רב. אומרים על זה חזר, אמור, זה א', לפני התלמידים, זה אלה, טוב? יש לנו את א', את למד ואת ה', תסתכלו. האומר דבר בפני רבו יתחייב מיתה. האומר דבר בפני רבו יתחייב מיתה, זה המילה דברים, תסתכלו, זה המילה דברים, אלה הדברים. האומר בשביל ההי, דבר בשביל הדלת, בפני בשביל הבית, רש בשביל רבו, ויוד יתחייב, ומם זה מיתה. תסתכלו מה זה, תראו הלכה מתוך בסך הכל שלוש מילים פה, תראו מה זה. ועכשיו מה הקשר של אשר? אלא שיטול רשות. תסתכלו איך הגיעו להלכה. אני נותן לכם מהפרדס של התורה, זה מספר אור תורה, תראו כמה זה יפה, מתוך שלוש מילים בתחילת ספר דברים. אלה הדברים אשר, יש לנו את ההלכה שבעתיה מתו נדב ואביהו הבנים של אהרון הכהן, אתם זוכרים, יצאו שני חוטים של אש ונכנסו להם בנחיריים והרגו להם את הנשמה בלי לגעת בגוף, ובזכותה חי פנחס הכהן וקיבל ברית שלום עם הקדוש ברוך הוא ופנחס הוא אליהו. פנחס חי 400 שנה, ואמרתם שלום, הכוונה היא שלום למות, זה ראשי תיבות, זה בא משלא למות, זה שלום. אתם זוכרים? נתתי לו את בריתי שלום. עד כדי כך אליהו הנביא חי לעולמים, בא ומופיע בעולם הזה וחוזר בו חזרה לעולם היצירה. אנחנו יודעים שיש ארבעה עולמות, הביאה, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה. לכן תראו מאיפה מגיעות ההלכות. אני רוצה לתת לכם רק שתחושו את זה. אני רוצה לומר לכם, יתרה על כן, כתוב במדבר, נכון? איך אנחנו יודעים שמשה רבנו מתכוון כאן לברך גם את עם ישראל בשם האבות? כי תסתכלו, אני יכולה למחוק את הלוח? כתוב כך במדבר, מי יגיד לי מה הגימטריה של במדבר? ב' זה 2, מ' זה 40, ד' זה 4, ב' זה עוד פעם 2 ור' זה 200, כמה זה ביחד? 248. כן. מה זה 248? אברהם אבינו. תסתכלו מה כתוב, בעבר הירדן במדבר. במדבר הכוונה היא שאנחנו מזדקים בגלל אברהם אבינו. יתרה על כן כתוב בערבה, מה זה בערבה? בואו נעשה ביחד, נוציא את העין מהערבה, ב' זה 2, ר' זה 200, ב' זה עוד פעם 2 וה' זה 5, כמה זה ביחד? 9. כמה? 209. כמה זה יצחק? יצחק יש לנו 8, 90, 10 ו-100, כמה זה ביחד? 208. מה זה העין? זה עין נפש, ממי יצאו עין נפש? מיעקב. תסתכלו איך אנחנו מתברכים באברהם, יצחק ויעקב. לכן נאמר כאן, בעבר הירדן במדבר בערבה, ותראו איך משה רבינו רומז בעדינות, כתוב מול סוף בן פרן. אומר, מה זאת אומרת במדבר ובערבה? תסתכלו מה הם עשו בערבה, אתם זוכרים מה קרה בערבה? בחטא בין השיטים, אנחנו, כתוב כאן שהם חטאו, אתם זוכרים בערבה בין השיטים, מה הם עשו? הם חטאו עם בנות מואב. אתם זוכרים מה קרה בערבה בגלל בלעם הרשע? מול ים סוף, מה קרה מול ים סוף? הם רצו לחזור בחזרה מצרימה. אתם זוכרים מה? לפני שמשה רבינו נגע בים עצמו עם המטה. אחר כך כתוב, בלבן הכוונה היא להמן, למן עצמו, שהם רצו, לא רק לא היו מסופקים במן, ואז הביא להם את הסלב. אנחנו מסתכלים בחצרות, מה קרה בחצרות? בחצרות היה את החטא של מרים, אתם זוכרים שמרים בסך הכל דיברה, לא דיברה על אחיה לרעה. זה לא היה ממש לשון הרע, ומי שמע אותה? רק הקדוש ברוך הוא שמע אותה. היא דיברה על אחיה הצעיר, ומרים הייתה נביאה וצדקת. מה קרה שם בחצרות עוד את קורח ועדתו? תסתכלו, הכל ברמז, בדי זהב. מה זה בדי זהב?
די זהב האחרון זה חטא העגל, פה מזכיר למשה רבנו מהקל אל הכבד את כל החטאים שלהם, בצורה של רמז הוא מזכיר להם. ודי זהב ודי זהב, תראו איך הוא גם מלמד זכות על עם ישראל, איזה זכות יש ללמד על עם ישראל, אני רוצה לומר לכם, בייחוד בימים האלה, כל מי שלמד זכות על עם ישראל, יש לו זכות גדולה משמיים. אמרת לכם שכל המלמד זכות על חברו, פותחים לו את הספר שלו ומלמדים זכות עליו. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, דוגמה קלאסית לזה, זה גדעון. בספר שופטים, פרק ו', כתוב כך, גדעון משבט מנשה, הקדוש ברוך הוא באותו זמן חטאו בני ישראל. תראו כמה זה יפה, ותראו מה אומר גדעון, ואני חושבת שצריך להגיד את זה עכשיו, בדיוק בין המצרים, כי זה מה זה מתאים. אנחנו יודעים שהמדיינים קמו על עם ישראל, וכבשו אותם, והציקו להם. ועכשיו גדעון לא היה להם מה לאכול. ומספר, ואנחנו רואים פה את גדעון, מספרים על גדעון שהיה משבט מנשה והיה אחד השופטים. ותראו, כתוב ואומר ככה, וירא אליו, ואנחנו רואים את גדעון שנמצא בשדה והמלאך נראה אליו, וירא אליו מלאך השם ויאמר אליו, השם עמך גיבור החיל. ויאמר אליו גדעון, תקשיבו למלאך מה הוא אומר. וזה נכון לעכשיו שהקדוש ברוך הוא שמע את מה שאנחנו מזכירים את גדעון עכשיו, שיזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, יביא לנו את הגאולה במהרה בימינו אמן. אומר לו גדעון, ויאמר אליו גדעון, בי אדוני ויש השם עמנו, ולמה מצאתנו כל זאת, והיה נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים אלינו השם, ואתה נטשנו השם והתננו בכך מדיין, ויפן אליו השם ויאמר, לך בכוחך זה והושעת את ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. ואומר על זה, חזל אומרים על זה, וגדעון, גדעון לא היה צדיק ולא בן צדיק, אבל בגלל שלימד זכות על עם ישראל, הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אבותינו סיפרו לנו שצאת אותם ממצרים, איזה זכויות היו להם, הרי עמדו המקטרגים, נכון, עמדו המקטרגים ואמרו, אלה עבודה זרה ואלה עבודה זרה, לא מגיע להם כזה נס. אז אומר לו גדעון, הם לא הגיע להם כזה נס, אז מה איתנו, אם הושעת אותם על אחת כמה וכמה תושיע אותנו מהכף של מדיין. אמר לו ריבונו של עולם, תראו, הוא אומר לו, לך בכוחך הזה, בכוח הזה שהגנת על עם ישראל, בלשון, בפה, כי אמרת לכם, הכל כל יעקב, אנחנו, האמנות שלנו זה בתפילות שלנו, זה בכוח של שפת הקודש, באותיות שאנחנו מוצאים מהפה, כי כל אות זה מלאך. וכל אות מורכבת מכמה סוגים של רוחניות. לכן, כי כל אות, תראו איזה שלום יש בין האותיות. כל אות מורכבת מאותיות אחרות. לדוגמה א', היא מורכבת מו' ושני יהודים, יהוד למעלה ויהוד למטה. והם לא רבים ביניהם. תראו, ברוך השם, הם מתחלקים ביניהם. ומרכיבים את האות א', ואף אחד לא רב. אף אחד אין לו חילוקי דעות על זה, תראו כמה הם חיים בשלום. על אחת כמה וכמה אנחנו שנחיה בשלום בינינו לבין עצמנו. כי אנחנו יודעים, בית המקדש הראשון חרב על שלוש עבירות. אנחנו יודעים שהוא חרב על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ובית המקדש השני, כולם היו צדיקים. ועל מה הוא חרב? חרב בית המקדש השני על שנאת חינם ששווה כנגד שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. תתארו לכם מה זה שנאת חינם. השנאה שאנחנו חלילה וחס לא אוהבים אחד את השני. זה שנאת חינם. במקום להביא שלום בעולם, אנחנו מביאים מחלוקת לעולם. אני רוצה לומר לכם, מספרים איך חרב בית המקדש השני. אתם מכירים את הסיפור של קמצא ובר קמצא? אני הולך לספר לכם אותו עכשיו. מספר את הגמרא על קמצא ובר קמצא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתאהבו אחד את השני ותחמלו על הכבוד אחד של השני. בעיר אחת חיו בירושלים גם קמצא וגם בר קמצא, שניהם היו חכמים. ובאותה עיר עשה עם איש אחד חשוב בעיר הזאת משתה, ובר קמצא היה שונאו, קמצא היה חברו. למשתה הזו שלח שליחים שיקראו לאנשים שיבואו למשתה. וכששלח את השליחים, אחד מהשליחים התבלבל, ובמקום להזמין את קמצא למשתה, הזמין את בר קמצא. או את השונא שלו. את השונא שלו. עכשיו ישבו כולם בשולחנות מפוארים, מלאי כל טוב, כמו שולחן של שלמה המלך. ראה אותו הבעל המשתה, וניגש אליו ואמר לו, מדוע זה באת? איך אתה מופיע על שולחני? הרי אתה שונאי, מה יש לך לעשות אצלי במשתה? הוא אומר לו, תשמע, מאחר ואני כבר באתי, הוא כבר יושב שם, הוא אומר לו, מאחר וכבר באתי, אל תסלק אותי מפה. הוא אומר לו, אני מבקש ממך ללכת. הוא אומר לו, לא, אני מוכן לשלם לך עבור הארוחה הזאת. אמר לו, אני לא מעוניין במעותיך, בכסף שלך, אני לא מעוניין בו. אמר לו, אני אשלם לך חצי מהסעודה, רק אל תוציא אותי. אמר לו, אני לא מעוניין במעות שלך. אמר לו, אני אשלם לך את כל הסעודה, רק אל תוציא אותי, כי זה מאוד מבייש, כולם יושבים בשולחן, כולם שומעים, כולם רואים.
אומר לו אני לא מוכן לקבל, לקח אותו ביד והוציא אותו החוצה. עמד בר קמצא בחוץ ואמר, ישבו כל החכמים האלה בשולחן ואף אחד לא הגיב, אף אחד לא אמר שום דבר. הלך מיד לשר הרומאי, למלך הרומאי, הלך לשם ואמר לו, תדע לך שעם ישראל בוגדים בך, הם חותרים תחתיך. הוא אומר לו, איך אני יודע שמה שאתה אומר זה אמת? הוא אומר לו, תביא קורבן שיקריבו בבית המקדש. אמר לו, טוב, הביא לו קורבן לבר קמצא, לקחת אותו לבית המקדש. בא לבית המקדש, הקריבו את הקורבן בדרך, הוא עשה לו שריטה בשפתיים לקורבן. יש אומרים שעשה לו בקרום של העין שריטה, ואתם יודעים שבעל מום אי אפשר להקריב קורבן בבית המקדש. כשהביא את זה לכהן הגדול, ראה את זה הכהן, ידע שהוא לא יכול להקריב את זה קורבן, כי הוא בעל מום, נכון? אצל הגויים זה לא נחשב בעל מום, אבל אצלנו בדת ישראל אסור להקריב קורבן שהוא בעל מום. מה יעשו? אמרו בהתחלה, נקריב אותו בשביל שלום מלכויות, שלא תהיה בעיה, אחרת יקומו ויחריבו את בית המקדש. אמר להם, אני כבר אביא את השם אמר להם רבי זכריה בן אביקלוס, הוא אמר להם, רבי זכריה, אתם לא יכולים לעשות כזה דבר, כי אם תעשו כזה דבר, תהיה כאילו הלכה, אנשים יחשבו בטעות, כי הם לא יודעים, אנחנו רואים על חלקי דברים, לא ידעו שעשיתם את זה בשביל שלום מלכויות, אלא חשבו שמותר בעל מום להקריב קורבן. אז אמרו, טוב, אז צריך להרוג את בר קמצא, נתפוס אותו ונהרוג אותו שלא ילך ללשין למלך, כי ילשין למלך יחרב בית המקדש. אמר להם, אז מי שעושה, מי שמטיל מום בקורבן, דינו מיטה? כלומר, אתם מוציאים הלכה חדשה עכשיו שלא כתובה? אמרו, עכשיו בעקבות רבי זכריה חרב בית המקדש, בגלל זה שהיה ענבטן, כלומר שהיה ענב, ואמר להם את כל הדברים האלה, לא נגעו בבר קמצא, מה עשה בר קמצא? הלך וחזר בחזרה למלך ואמר לו, אתה רואה, לא יקריבו את קורבנך. מה עשה? הביא להם את נירון. הביא את נירון שיחריב את ירושלים. עמד נירון וצר על ירושלים. עכשיו רצה לדעת אם יש לו כוח, אם נמצאים איתו, אם יעזרו לו לנצח אותם. הלך בכל הכיוונים של ירושלים והתחיל לזרוק חצים. אמר, אם החצים יגיעו לחומות ירושלים, יגיעו לירושלים, סימן שנצטרך להחריב את ירושלים. כל החיצים, מכל, מארבע כנפות הרוח, מכל מקום ששלח חיצים, הגיעו לירושלים. ראה ילד ושאל את הילד, אמר לילד, תאמר לי, מה יש בפיך? אמר לו הילד, ילד יהודי, אמר לו, ונתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל. אמר נירון, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אחריב את ירושלים, רוצה שאני אחריב את בית המקדש, אבל הוא ייפרע ממני והתנקם בי. תדעו לכם שהוא מיד התגייר, ברח משם, התגייר והפך לרבי מאיר. זה נירון. שלח במקומו הקיסר את אספרנוס, אם אני מבטא נכון את השם, את אספרנוס שלח במקומו על מנת שיכבוש את ירושלים ויחריב את בית המקדש אחר כך. תראו מה קרה מזה שאדם לא כיבד את אדם אחר, בתוך ביתו, ליד אנשים אחרים. לכן קודם כל אסור לנו שאנחנו רואים עוולה, ואנחנו רואים שנעשה עוול לבן אדם לעמוד מן הצד ולהסכים. כי שתיקה אינה כהסכמה, זה רק מוביל לשנאת חינם. כשאדם אומר לשון הרע ואנחנו מסכימים להקשיב לו, מה זה לשון הרע? עוד פעם חוזר על זה, תסתכלו. במסכת בבא בתרא, דף קס"ה ועמוד א' כתוב כך. אנחנו הולכים לאלה, אלה הדברים, נכון? תסתכלו, אלה. מה זה אלה? אבק, לשון, הרע. תסתכלו. מה ניסה ברמז לרמוז להם משה רבינו? כתוב במסכת בבא בתרא, דף קס"ה, כתוב כך. אנחנו רואים שרובם מועדים, כלומר מגיעים לחטאים בגזל, גזל זה של כסף וגזל דברים, שלוקחים דברים ואומרים בשם עצמם, במקום בשם מי שאמר את זה. תדעו לכם, כל מי שאומר דבר בשם אמרו מביא את הגאולה, מקרב את הגאולה. אז רובם נופלים בגזל של דברים ובגזל של כסף, שזה דמים. מעטם נופלים בעריות, אבל כולם נופלים באבק של לשון הרע. כולם נופלים באבק של לשון הרע. ואנחנו צריכים על זה מאוד לשים לב, כי כשאדם שומע לשון הרע, שומע ממישהו דברים לא טובים על מישהו אחר, והוא לא מגיב, זה סימן שהוא מסכים עם אותו אדם. באותו רגע שהוא מסכים, אותו אדם מרגיש מאוד טוב עם עצמו, שהוא יכול להמשיך, כי ככה הוא רוכש לעצמו חברים. כי אם ממשיך להיות איתו, סימן שהוא רכש לו חבר, הוא מסכים איתו, הוא בדעה אחת איתו, הוא הולך איתו, הוא לא הולך איתו, אלא עמו הוא הולך. אתם זוכרים את ההבדל בין אם ועת? כשהולכים עת, אז אתה הולך לא באותה דעה, אבל אתה הולך אם, אתה הולך באותה דעה של אותו בן אדם. אתה הולך בלב ובנפש עם אותו אדם. ואז זה מעודד לחטאים ועבירות. לאן זה מוביל? אבק לשון הרע. למה אמר להם את זה משה רבינו? כי לאן זה מוביל? לשנאת חינם. אך ורק לשנאת חינם. במקום שאדם, כשהקדוש ברוך הוא נותן לסורים, יתעורר ויגיד, רגע, מה עשיתי לא טוב?
כתוב בגמרא בפירוש במסכת ברכות יפשפש במעשיו, קודם כל תברר מה עשית. אדם קום תתעורר, כתוב בעוון אבות מתים בנים. אדם צריך להתעורר ולראות מה הוא עשה קודם כל. קודם כל שאני, מה עשיתי אני? יחזור בתשובה, ברגע שהוא חוזר בתשובה, תדעו לכם, הרהור אחד של תשובה. איפה אנחנו מציל בן אדם מדינה של גיהנום? הרהור של תשובה, איפה אנחנו רואים את זה? ובני קורח לא מתו. בני קורח היו בעצה עם קורח. היו צריכים למות עם קורח. עם כל העדה כשנפתחה אדמה ונבלעו חיים פנימה. אבל הם לא מתו, כי באותו רגע היה להם הרהור של תשובה, אומרים חז"ל. תראו מה זה הרהור של תשובה. הם דיברו במשה ואהרון, אבל בהרהור של תשובה של רגע אחד שהבינו שהם טעו, בהרהור אחד שחשבו מה אנחנו עשינו לא בסדר, הקדוש ברוך הוא הציל אותם. לכן כתוב לאחר מכן ובני קורח לא מתו. אבל אתם יודעים, זה אמביוולנטי. מה זה בבני קורח לא מתו? אתם יודעים מה זה אמביוולנטי? זה דו משמעותי. זאת אומרת, בני קורח לא מתו, הרהרו תשובה. אבל הכוונה גם של חז"ל, אם מסתכלים על הדרש, זאת אומרת שעד ימינו אנו יש אנשי מחלוקת. אנשים שמחפשים ריבים ותככים. אנשים שאנחנו צריכים למנוע מהם לחתוק ככה. כתוב, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. מה זה הוכח תוכיח? זה פעמיים, זה כפל לשון. הוכח זה קודם את עצמך ואחר כך תוכיח את החבר שלך. אבל אל תשב מהצד ותיתן לו למעוד, כי ולא תישא עליו עוון, אחרת זה עוון גם שלך, כי אתה נתת לו. אתם יודעים איזה עוון זה? שלושה מתים בעוון לשון הרע. אבק לשון הרע, זה שאמר, זה ששומע, תדעו לכם, זה עוון מאוד חמור לשון הרע. וזה שאמרו עליו מסכן, קיבל קרת בעולם הזה. איך קיבל קרת? כי זה אומרים אין עשן בלי אש. גמרנו, יש דעה קדומה עליו. הוא לא יכול להתנקות מהבגדים הצועים ששמו עליו. לכן זה מאוד חב, ולכן תראו מה זה, אתם רואים את זה ממש כאן בספר דברים, הוא פותח, תראו רק במילה אלה. תסתכלו כמה אנחנו דיברנו רק על המשפט הראשון, על הפסוק הראשון, עוד לא גמרנו איתו. על הפסוק הראשון בספר דברים. אלה הדברים אשר. לא יותר מזה, לא נגענו בשום דבר, רק בשלוש מילים מתוך ספר דברים. אני רוצה להמשיך ולומר לכם, תדעו לכם שגלות מובילה לגאולה. הגלות מובילה לגאולה. ואני רוצה לומר לכם מה אומר זכריה הנביא על זה. אנחנו עכשיו נמצאים בין י"ז לתמוז לתשעה באב, נכון? תמוז לתשעה באב. תסתכלו, יש לנו פה כ"א ימים, שלושה שבועות, נכון? 21 יום. תדעו לכם שבעזרת השם כשיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, י"ז בתמוז הופך להיות חג. תדעו לכם, תשעה באב חג, בכל ה-21 יום חול המועד, נשים יקרות, חול המועד 21 יום. תראו לכם מה זה, כל ה-21 יום בין י"ז לתמוז לתשעה באב זה רק חג, זה הכל חול המועד, שני חגים וחול המועד. איך אנחנו יודעים את זה? תסתכלו בנבואה, אני הבאת לכם היום גם קצת מנביאים כתובים, רציתי שתראו כמה זה, איך הכל קשור אחד לשני. תראו מה כתוב כאן. בזכריה פרק ח' כתוב, כה אמר השם, שבתי אל ציון ושכנתי בתוך ירושלים ונקרא ירושלים, היא תקרא אז בגאולה, באחרית הימים, עיר האמת תקרא ירושלים. זה יהיה השם שלה, עיר האמת. אתם יודעים מה זה אמת? אמת זה מידת הענווה, תסתכלו. תסתכלו מה זה אמת. מתי אנחנו בעצם נגלים? אני גולשת קצת לדברים אחרים כי יש לי עוד הרבה, אבל מתי אנחנו נגלים? כתוב, תסתכלו, אנחנו אומרים שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, תסתכלו. אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. נכון? אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. מאיפה הקדוש ברוך הוא יעזור לי? אתם יודעים מאיפה? מאין. כאן, במילה מאין יבוא עזרי, פה, במילה הזאת. מה זאת אומרת מאין? זאת אומרת, יישר כוח נשים יקרות, ראש חודש טוב, עם בשורות טובות, אמן, ושיהיה לך בשעה טובה, אמן. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מאין, כשאדם עושה את עצמו עין, אז מגיע, למה? הוא זוכר שהקדוש, אמרתי לכם, למה יש לנו שתי עיניים? עין אחת בעין ימין, שנראה את הגדולה של הקדוש ברוך הוא, בעין שמאל שנראה את הקטנות שלנו, מי אנחנו בעולם הזה, שאנחנו כלום בעולם. כשאנחנו עין, אז אנחנו מקבלים עזרה מהקדוש ברוך הוא. מאין יבוא עזרי? זה העין. אבל מה זה אמת? אמת זה ראשי תיבות. תסתכלו.
אפר באפר, מי אמר אפר באפר? אברהם אבינו. מה זה המם? מה אנחנו? ומה זה התף? תולעת אני ולא אדם. מי אמר תולעת? דוד המלך. מי אמר מה אנחנו? משה ואהרון. ומי אמר אפר באפר אני? אברהם אבינו. זה אמת. זאת אומרת, מידת הענווה יש באמת. כשאדם מבין, הוא מסתכל בעין ימין וזוכר את הגדולה של הקדוש ברוך הוא, הוא מסתכל בעין שמאל וזוכר כמה הוא קטן בעולם. אנחנו לא מזיזים כלום בעולם הזה, נדמה לנו שאנחנו מזיזים. נשים יקרות, נדמה לכן שאתם מזיזות משהו בעולם הזה. הדרך היחידה שלנו להזיז זה לזכור את ריבונו של עולם, תבינו שבשמיים. לזכור אותו ולהשתדל לעשות ואת לערכה כמוך בעולם הזה. השיבנו אבינו לתורתך, זה מה שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה. אם נזכור את זה, יש לנו את הכל, אנחנו עשירות. הכל יש לנו, לא חסר לנו כלום. יש לנו מכל טוב. אבל תסתכלו איך אומר זכריה את זה, ראינו שירושלים היא עיר האמת עיקרי. אנחנו רואים, כה אמר השם צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. אתם זוכרים במסכת מכות קראנו בשבוע שעבר, בדף חף בית, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש, זה באחרית הימים, זה נבואה לאחרית הימים, כשהגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה, כה אמר השם צבאות, כי יפלא בעיניי שארית העם הזה בימים ההם, גם בעיניי יפלא נאום השם צבאות. כתוב, כה אמר השם צבאות, הנני מושיע את עמי מארץ מזרח ומארץ מבוא השמש, והבאתי אותם ושכנו בתוך ירושלים, והיו לי לעם ואני אליהם לאלוקים, באמת ובצדקה. והוא אומר כאן, ואתה לא, ואני ממשיכה ומדלג, זה כתוב, ואתה לא קיימים הראשונים, אני לשארית העם הזה, נאום השם צבאות, כי זרע השלום, הגפן תיתן פריה, והארץ תיתן יבולה, והשמיים יתנו תלם, והנחלתי את שארית העם הזה, את כל אלה, ואני רוצה, וכתוב, אלה הדברים אשר תעשו, דברו אמת איש את רעהו, אמת ומשפט שלום, שפטו בשעריכם, ואיש את רעת רעהו אל תחשבו בלבבכם, כי הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, אל תהיו אחד בפה ואחד בלב, תהיו שווים בפה ובלב. ושבועת שקר אל תאהבו, כי את אשר, כי את כל אלה אשר נשנאתי נאום השם, אתם זוכרים אמרנו, נדרים בגימטריה זה רוצח, אסור לשאת את שם השם לשווא, אסור לנדור לשווא, אתם זוכרים את זה, כי נדרים בגימטריה זה 304 כמניין רוצח. ואנחנו ממשיכים, כתוב, כה אמר השם צבאות, תסתכלו, צום רביעי, זה י"ז בתמוז, זה החודש הרביעי מחודש ניסן. צום חמישי זה תשעה באב. צום שביעי זה צום גדליהו, ג' תשרי. וצום עשירי זה י' בטבת. יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים באמת והשלום אהבו. אמן כן יהיה רצון. בעזרת השם שגם משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. מה? לא כיפור, הוא מדבר פה כל הצמות האחרים מלבד יום כיפור. אני רוצה לומר לכם נשמית, אני צריכה לקרוא לרב הולצברג, אבל היה לי, רציתי להביא לכם עוד משהו, אני רוצה משהו להביא לכם, תסתכלו מה, אני אתן לכם משהו מספר דברים, או יש לי שני דברים שרציתי לתת. סיגי, צריכה להתקשר לרב הולצברג, איפה היא? סיגי? תגידי לו אם יכול להגיע עכשיו. אני רוצה להראות לכם משהו, נשים יקרות, תקשיבו טוב. מדוע יש 21 יום בין י"ז לתמוז לתשעה באב? זה מאוד חשוב, תסתכלו נשים יקרות, אני רוצה שתשימו לב, מדוע יש 21 יום בין י"ז לתמוז לתשעה באב? בפירוש, ואיפה יש לנו עוד 21 יום שיש חזרה בתשובה? שאנחנו צריכים לחזור, להרהר ממש חזק בתשובה. בין ראש השנה, תסתכלו, י"ז תמוז לתשעה באב, יש כ"א ימים, נכון? ימים. איפה יש עוד? ראש השנה להושענא רבה. רבה, כמה ימים יש? כ"א ימים. בדיוק במקביל לזה. כאן אנחנו עושים תשובה פה מתוך יראה. כאן אנחנו עושים תשובה מתוך אהבת השם. מתוך אהבה. כאן אנחנו מגיעים, יש לנו בגלות. זה מתוך יראה. מגלות לגאולה אנחנו רוצים להגיע. נכון? מה אמרנו? מה זה יראה? ואהבה. דרכם אנחנו עובדים את השם, תסתכלו. זה יראה. אם אנחנו כותבים יראה ואהבה מתחת,
אנחנו מגיעים פה זירה ופה זה הבא. תסתכלו, אנחנו קשורות אחת לשנייה, אי אפשר להפריד ביניהם. איך אנחנו עושים תשובה? מתוך יראת השם ואהבת השם. עכשיו, מה קורה? מחודש ניסן. אם אני הולכת לחודש ניסן, אז תמוז בא אחרי ניסן. ראש השנה בתשרי, זה החודש השביעי כבר, נכון? אבל קודם כל יותר קרוב כאן. איך אנחנו מגיעים לאהבת השם? קודם כל דרך יראת השם. שאנחנו יראים, אנחנו יראים מדברו של השם. ואחר כך אנחנו מגיעים לאהבת השם. פה ופה זה חפה לפיימים. תשאלו איך, איך ייתכן חפה לפיימים? מה מסמל החפה לפיימים? בספר שמות כתוב כך, תסתכלו. כתוב, ויומר משה לאלוקים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני אליכם ואמרו לי, ומה שמו? מה אומר אליהם? ויומר אלוקים אל משה, אהיה אשר אהיה. תראו מה אומר לו הקדוש ברוך הוא. אהיה אשר אהיה, תסתכלו. מה זה אהיה? א' זה 1, ה' זה 5, י' זה 10, וה' זה 5. כמה זה בגימטריה? 21, חף א'. השם של הקדוש ברוך הוא של תשובה, זה השם אהיה. הקדוש ברוך הוא, הרי מספיק שאמר לו אהיה פעם אחת, נכון? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אהיה אשר אהיה. אהיה 1 זה לחודש. פה, ל-21 יום, שחוזרים עם ישראל בתשובה מתוך יראה, וזה רמז, והיה השני זה פה, שחוזרים מתוך אהבה לקדוש ברוך הוא, תראו מה זה. וכבר הרי אמרנו שאהבה, בגימטריה, תסתכלו, זה 1, 5, 2 ו-5, 13. אז אהבה ועוד אהבה, שני אנשים, שני יהודים שאוהבים אחד את השני, זה 26 שם השם. משלימים, בטח שיש. תסתכלו, משלימים את שם השם. תראו, אהבה ואהבה זה שם השם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא פה רומז לו. תדע לך, אני יודע שיצטרכו לעשות תשובה. תשובה אחת מתוך יראה, 21 יום, בין י"ז לתמוז לתשעה באב, על חורבן בית המקדש בגלל חטא המרגלים. ותשובה שנייה מתוך אהבת השם בראש השנה להושענא רבה. אומר לו, היה אשר יהיה. ומה רוצה הקדוש ברוך הוא? איך הוא רוצה שיעשו תשובה? הוא אומר לו ככה, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. זאת אומרת, הוא אומר פעם אחת בסוף. זאת אומרת שהוא אומר, אני רוצה שמתוך אהבה תחזרו אליי. אני לא רוצה להניש אתכם אל נקמות השם. אתם זוכרים? אל וגם נקמות. אני לא רוצה להניש. הרי אמרת לכם, איך הקדוש ברוך הוא מחזיר בן אדם? אחת משפיע עליו הרבה שפע, ואז הוא מבין שלא מגיע לו את השפע הזה, והוא חוזר בעצמו. ושנית, שהוא מביא עליו יסורים. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להביא לכם יסורים, כמו פה ב-21 יום בין י"ז לתמוז לתשעה באב. אני רוצה שתחזרו בתשובה ככה, מתוך אהבה. אבל בתוך יסורים בן אדם מתעורר. אבל כאלה שאומר שלא מגיע לי כזה כסף? את רואה, יש כאלה שמתעוררים מזה. יש גם כאלה שמתעוררים מזה. הקדוש ברוך הוא נתת לי ש... את יודעת מי התעורר מזה? תראי את יעקב אבינו, בפרשה השמיני ובפסוק השמיני, פרשת וישלח, מה כתוב שם אצל יעקב אבינו? קטונתי מכל חסדים, מכל... מה אומר בעצם יעקב אבינו? אני עומד עכשיו לפני עשיו, ומה אני עכשיו מפחד, אני לא יודע, אולי כל הטוב שהבאת לי והצלת אותי עד היום, אז כבר לא יעמוד לי כלום עכשיו בשביל לעמוד לפני עשיו. כי מה עשה עשיו? ישיבת ארץ ישראל, שתי מצוות בכיבוד אבא ואמא. תסתכלו, אז מה הוא אומר? קטונתי מי? אז בטח שיש התעוררות במידת אל. יש התעוררות כשאדם הוא כנה עם עצמו, לא כשהוא משקר לעצמו, לא כשהוא נמצא בעולם השקר. אני יכולה להגיד, מה שאני רוצה לעצמי, להצדיק, למה קורה לי, לא קורה לי, כשאני כנה עם עצמי, אז יש לי באמת חיבור אמיתי עם הקדוש ברוך הוא. לא כשאני, ולמי אנחנו בסך הכל משקרים? אנחנו יכולים בשביל החברה לעשות כאילו, להעמיד פנים. אבל האם יסתר כתוב, האם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם? הקדוש ברוך הוא אומר, מה זה להסתר? לא רק להסתר מבחינה גשמית, להסתתר באיזשהו מקום, אלא גם מבחינה רוחנית. אתם חושבים שאני לא יודע מי אתם, אומר הקדוש ברוך הוא? אני בוחן ליבות וכליות. כשבא שמואל להמליך את דוד המלך וראה קודם את אחיו הגדול, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מאסתי בו, זה לא זה, אל תסתכל עליו, כי אני בוחן ליבות וכליות, הוא אומר לו. אני יודע שזה לא מגיע לו, אני יודע בדיוק למי מגיע, כי הקדוש ברוך הוא הדין והדיין, לא אנחנו בעולם הזה. אל לנו לקחת חס וחלילה את המקום של הקדוש ברוך הוא. מי אנחנו שאנחנו נשפוט מישהו? מי אנחנו שאנחנו יודעים מה עבר על בן אדם בשביל לשפוט אותו?
נכון. איפה, מי שם אותנו לשופט ודיין? במקום זה תראו כמה לנו המסע כבד, נתעסק בעניינים שלנו, שלא יהיה לנו חס וחלילה לאבק לשון הרע, שחס וחלילה לא נפגע באף אחד. לכן עם ישראל בימים אלה חוזרים בתשובה בכף א' ימים מתוך יראת השם. הוא נתן לנו, יסורים נתן לנו, הוגלנו מארץ ישראל. תראו באיזה מצב אנחנו נמצאים. והמצב רק הולך, אומרים הדור הולך ופוחת, אנחנו רק הולכים בכיוון הנכון. כן, חייבת לבוא הגאולה. חייב להיות פה סוף, חייבת לבוא הגאולה. אני אמשיך על ספר דברים ועל פרשת את חנן בלי נדר שבוע הבא. בינתיים אני אתן בעזרת השם לרב הולצברג לבוא ולדבר. אני רוצה לאחל לכם נשיג מקרות לפני שאני מסיימת. תזכרו בבקשה לא לשכוח להדליק נר בלי נדר לכן לארון הכהן זכותו תגן אלינו שיביא שלום על כל עם ישראל וביא את משצנו מרבנו. מה? היום בלילה או מחר בבוקר, היום זה ערב ראש חודש, מחר זה ראש חודש. אהרון הכהן הוא מת בראש חודש אדר. אפשר להגיד את זה על זית? מה? שמן זית זה מחר בערב. כן, כן. אני רוצה להזכיר לכם... את יכולה גם נרגיל. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, לברך אותנו שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. תענו אמן חזק, אני לא בטרת. עוד פעם, שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שהקדוש ברוך הוא נאמר אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו גלעדי, במהרה בנו משיח בן דוד, אמן. הרחמה נשלחנו את אליהו הנביא, זכור לטוב ובשר לנו בשורות טובות וישועות על כן עלינו ועל כל בית ישראל, אמן כן יהי רצון. שיהיה לכם ראש חודש טוב נשים. תודה רבה, תודה רבה.